אני לא אוכל להיכנס לפוליטיקה כשאני מדבר על הסרט הזה. שלום חברים, כאן מובי גאי. ובתור מבקר קולנוע שמבקר סרטים, אני לפעמים גם מבקר סרטים ישראלים. אז הלכתי לראות את זוכה פרס האופיר לסרט הטוב ביותר, הסרט ימים נוראים. היה לי הרבה עניין בסרט הזה. הקונספט שלו הוא נורא מעניין. האמת היא, אני התחמתי הרבה זמן רציתי שיהיה איזה סרט שישחזר ממש את כל האירועים שהיו עם הסכמי אוסלו, את כל האווירה שהייתה שם. הסרט הזה קיבל הרבה מאוד הד. היו את השטויות ששרת התרבות שלנו אמרה עליו, והוא גם סתם זכה בפרס אופיר לסרט הישראלי הטוב ביותר, והוא הולך להיות המייצג שלנו באוסקר. ובעצם הסרט הוא על יגאל עמיר, הרוצח של ראש הממשלה זכרו לברכה יצחק רבין, שאיך אני אנסח את זה, הוא בן אדם מתועב בעיניי. הבן אדם הזה שהיה סטודנט למשפטים, שהיה מותנע מכל ההסתה הזאת שהייתה גם ממפלגות הימין וגם מהרבנים שיצאו נגד כל הסכמי אוסלו, שהיו שאני לא אכנס אליהם, האם הם היו בסדר, האם לא, וכל הוא היה מונע מכל ההסתה הארסית והמגעילה שהייתה שם, ממש הסתה נוראית שהביאה אותו לקחת נשק ולרצוח ראש ממשלה בישראל, והוא ירצה לעד, אני מקווה מאוד, מאסר עולם ולעולם לא יצא מהכלא. אז עכשיו שהורדתי את זה מעליי, אז מה חשבתי על הסרט? אחרי כל ההד הגדול שהוא עשה וכל הקונספט, מה אני חושב? אני חושב שימים נוראים הוא בין הסרטים הישראלים היותר מוצלחים שיצא לי לראות בשנים האחרונות, ובלי ספק בין העמוקים ביותר שנעשו. הבימוי של הסרט מדהים. איך שהסרט משחזר בצורה מדהימה את שנות ה-90, את איך שהמדינה נראתה אז, מהצבע הדהוי שהשתמשו בו כדי לצלם את כל הסרט, שנותן לו אופי טיפה יותר מיושן כזה, לצורה, לסגנון כאילו הצילום עצמו, איך שכאילו שזה לא מצולם לרוחב, אלא מצולם בצורה כאילו יותר צמודה, קצת כאילו כמו טלוויזיה ממש. פוסטרים המסיתים והנוראים שהיו נגד רבין באותה תקופה, ולשילוב המדהים, אפילו אני אגיד גאוני אפילו, של קטעי חדשות וצילומים אמיתיים שכוללים בישר נאומים של רבין, מפגשי פסגה שונים שהיו לו עם קלינטון ועם ערפאת, ולכל הנאומים המסיתים שהיו לביבי נגד רבין. זו הייתה בחירה מאוד מעניינת שהם עשו את זה, הם לא לקחו שחקנים או דברים כאלה, באמת החליטו לקחת קטעים אמיתיים, פוטאג', והם לא משתמשים בהם רק ברקע או בתוויות, הם ממש בסרט הם יכולים, משלבים אותם ממש עם קטעים מצולמים, עם שחזורים של עצרות, עם שחקנים ודברים, ממש משלבים בין הדברים האמיתיים לבין מה שכאילו הם צילמו בשביל הסרט. אני מרגיש ממש כאילו זה סרט דוקומנטרי ממש, מאיך שהם שילבו את זה בצורה שמרגישה מדהים, אתם צריכים לראות את זה בשביל להבין על מה אני מדבר. גם השחקנים של הסרט היו יוצאים מן הכלל. הם אמנם רובם שחקנים יחסית אנונימיים, הם לא לקחו שמות גדולים כל כך לסרט, אבל זה ששחקן אנונימי לא יכול למנוע ממנו מלעשות תפקיד מדהים. ובאמת השחקנים היו מדהימים בסרט הזה. במיוחד יהודה נהרי הלוי, שהוא היה מדהים בתור יגאל עמיר, הוא היה כל כך מהפנט וכל כך משכנע עם כולם. הוא סיפר שבמהלך הצילומים הוא היה צריך אפילו ממש ללכת לפסיכולוג, ממש מכל איכשהו ממש נכנס לדמות של הבן אדם הזה, וזה ממש, הוא היה מדהים בתפקיד הזה. מוזר לי שהוא לא זכה, האמת היא, בפרס האופיר לשחקן הטוב ביותר. אבל במיוחד התסריט של הסרט מאוד מוצלח. מעבר למראה הכללי של הסרט שהוא מרגיש כמו שנות ה-90, הסרט ממש צולל לתוך התקופה הזאת של שנות ה-90, לתקופה של הסכמי אוסלו, ההסכמים שהיו בין
ישראל לפלסטינים, השיחות שהיו בין רבין לבין ערפאת, וכל התקופה שהיה, וזה מציג את הנושא הזה של אותו בצורה אובייקטיבית, אני חייב האמת היא להגיד, זה לא נותן צד או דעה מסוימת של מה היה צריך, כאילו וזה, אם זה היה נכון, זה מציג גם את כל הפיגועים שבאו אחרי זה, כל הסיפור השאלה אם למה ו... אבל במיוחד זה מראה בצורה מאוד חזקה את ההסתה הפראית ממש שהייתה נגד רבין באותה תקופה. מהטבח המתועב של ברוך גולדשטיין במערת המכפלה, להסתה הפראית של הרבנים נגד רבין, לפוסטרים השונים שעשו על רבין, שהציגו אותו בכפייה ובמדי אס אס, לנאומי ההסתה השונים שהיו של בחירי הליכוד. ימים נוראים בהחלט מראה את האווירה הציבורית שהייתה גם בקרב הציבור היותר דתי, וגם מראה בנקודות שונות גם צדדים יותר שפויים כאילו מסוימים שהיו, מראה מאוד טוב את כל האווירה הכללית שהייתה במדינה בעקבות הסכמי אוסלו. הסרט גם לא מוותר לאף אחד מאותם האנשים שהסיתו נגד רבין, בין אם אלו היו הרבנים שהציגו כל מיני פסקי הלכה שונים שצריכים כאילו עודדו לרצוח את רבין, שאפילו יגאל עמיר הלך וביקש ממש אישור, ובין אם זה כל הנאומים הנוראים ממש אני אגיד של ביבי נגד רבין באותה תקופה. כנראה בגלל זה מירי רגב לא כל כך התחברה לסרט, הגם שהיא לא ראתה אותו. והסרט באמת לא מוותר להם, ובהחלט מראה איך לכל אחד מהאנשים האלה, בלי ספק הייתה לו אחריות בנוגע למה שיגאל עמיר עשה בסופו של דבר. מעבר לכל אווירת ההסתה השונה שהסרט מציב, הוא מראה את החיים האישיים של יגאל עמיר, את הצפייה שלו בחדשות, את ההליכה שלו להלוויה של ברוך גולדשטיין, את המפגשים שלו בבר אילן, כל מיני פגישות שכאילו הוא סידר, ודיבור שלו עם כל מיני אישים קיצוניים, וממש מראה בצורה מאוד מאוד טובה, מסביר עם כל האווירה האלימה הזאת שכאילו הייתה מסביב, איך הסטודנט הזה למשפטים מבר אילן הפך להיות הרוצח של ראש הממשלה זכרו לברכה יצחק רבין. וזה מאוד מרתק לראות איך הסרט באמת מציג את כל הנושא הזה. הסרט גם באמת עושה לצופה חשבון נפש על כל האירועים השונים שכאילו היו, ואני בתור אחד שטוב לא הייתי חי באותה תקופה, ובכללי נראה לי אנשים שכאילו רואים אחרי שאתה כאילו יוצא מהסרט, זה משאיר אותך עם הרבה חומר למחשבה על כל האירועים שהיו והסתה בכללי, ובאמת חשבון נפש של האם בכלל אנחנו כמדינה למדנו באמת משהו מכל האירוע הנוראי הזה. אני חייב גם לדבר על המערכה האחרונה. מהרגע שאני רואה על המסך את הכיתוב הארבעה בנובמבר 1995, משם אני התחלתי להיכנס ללחץ. הסיבה ברורה, הרצח של רבין היה בתאריך הזה. עוד איזה חודש וקצת אנחנו הולכים לציין שוב את יום הזיכרון לרבין. ומהרגע הזה, כאילו, אתה יודע שהרצח הזה עומד להגיע בסוף. אתה יודע את זה כנראה בכלל שאתה ראית את הטריילר הזה. ואתה פשוט יושב בלחץ, כי אתה יודע שזה עומד להגיע, וזה מה שכאילו קשה, ואתה רואה אותם איך הם מתכננים את זה, אתה רואה ממש את העצרת הענקית שהייתה, אתה שומע את הקול של רבין שהוא אומר את המשפט שהוא המאוד ידוע שלו, האלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה. אני ישבתי עם הצפייה הזאת של הסרט, נראה לי נשכתי את האגרוף שלי שלוש פעמים לקראת הסוף, שזה כמה כאילו הייתי בלחץ, למרות שידעתי ממש שזה הולך להיות. ואם סרט מצליח להוציא ממני כזאת תגובה, הסרט עושה משהו נכון. לסיכום, ימים נוראים הוא בהחלט סרט מצוין. הסרט הזה יש לו בימוי מדהים, צילום מדהים, שחקנים יוצא דופן, שחזור ענקי של כל התקופה, והסרט הזה באמת צולל עמוק אל תוך האישיות של יגאל עמיר, מי הוא באמת היה לפני ואחרי, באמת מסביר איך הוא הפך להיות הרוצח של רבין. אני מאוד גאה שהסרט הזה הולך לייצג אותנו באוסקר,
אני מאוד מקווה שהוא יצליח האמת להתברג בחמשת הסרטים הזרים שכאילו יהיו מועמדים לזכות בפרס האוסקר סרט הזר. ואני בהחלט מאוד חושב שאנחנו פה בארץ צריכים לעשות יותר סרטים כאלה. וצריך לתמוך בסרטים כאלה ולא להגביל אותם. סרטים שנותנים לך אפשרויות למחשבה ולתהות. האם למדנו משהו? וצריך לתת באמת ליוצרים להתבטא עם הדברים האלה, ולא לדחוף להם מקלות בגלגלים, לתת להם אפשרות להתבטא. ציון סופי לסרט, 5 אקדחונים מתוך 5. אני הייתי מובי גיא, מקווה שנהנתם, אם אהבתם תחצו על לייק ואל תשכחו להירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון הקטן ליד כפתור סאבסקרייב, כדי להיות מוכרים על כל סרטון של זה בעתיד. ותכתבו לי בתגובה על סרטון, מה אתם חשבתם על הסרט ימים נוראים? האם הלכתם לראות אותו? אני מבקש נורא בבקשה, אל תיכנסו לפוליטיקה ולכל הריבים האלה בקומנס או מונחים כמו שמאלני בוגד. מעבר לזה, אני אתמוב גיי, מקווה שאתם נתראה בפעם הבאה. ביי!